ערב טוב, עם ישראל היקר, קסריה כאן, הקור כאן, באולפן הפתוח. ערב טוב, יורם שפטל. יותר מדי פתוח. יותר מדי קר, אתה אומר, אה? איך אומרים קר בזה? קלט. טלט. קלט. צי קלט. צי קלט. זה יותר מדי קר. צי קלט. צי קלט. אתה לא מבין איזה קלט יש לנו פה. אלי ציפור, יאלן. כן, נשרוד את זה. נשרוד, ברור שנשרוד. אם אנחנו, מחר ניקח חופש, אנחנו מחר נגיד שהאוזניים כואבות לנו והכל, לא, אבל לא מתלוננים, הכל בסדר. כן. אבל המחוזי מתלונן על פרקליטות ועל מנדלבליט. כן. חובבן. החלטה, הייתי אומר, צפויה. אף אחד לא ישלה את עצמו שיפסילו בשלב זה ראיות או יבטלו את המשפט, אבל יחד עם זאת, כצפו, יש ביקורת על ההתנהלות של מנדלבליט. נפל פגם בהתנהלותו. זה לא פעם ראשונה שנפל פגם בהתנהלותו. אנחנו זוכרים את פרשת מנדלבליט אשכנזי. נכון. ויותר חשוב, הם אמרו, כתבו במפורש, שהשקלו פסילת ראיות, אם לא היה להם אישור, בתיק 1,000-4,000, תעמי זה חשוב. אני עדיין חושב, משפט צדק לא יהיה פה. זה שתי מכות קטנות לפרקליטות, גם העניין שדחו את שלב ההוכחות ל-5 לאפריל אחרי הבחירות, מה שרצתה לעשות הפרקליטות זה פסטיבל לפני הבחירות עם אילן ישוע, וזה לא ניתן להם. ולכן רצוי להגיד לא הפרקליטות, אלא מפלגת הפרקליטות. מפלגת הפרקליטות, נכון. אבל אתה כאן, שפטל, אמרת כאן אתמול, רק גם אתמול, לא רק אתמול, אבל גם אתמול, שהם יגידו נו, לא בסדר, אבל נמשיך הלאה. אבל בדיוק אחד לאחד, זה בדיוק מה שהם אמרו, אחד לאחד, נו, נמשיך הלאה, ונראה, אולי בעתיד נשקול. נשקול. זאת אומרת, גם בעתיד לא יהיה שום דבר. אז זה אני לא יודע. הנה, תראה, התיק הוא כל כך מופרך, הוא כל כך חסר שחר, הוא כל כך כזה שמעולם לא הוגש כמותו בשום מקום. וגם בדרך שהוגש. שאפילו כשמדובר בבית משפט שמורכב משופטים שבחרו אותם בפינצטה, ואני חוזר ואומר, בפינצטה, בחרו אותם וגם הדיחו את נשיא בית המשפט המחוזי מלהיות לא סתם בהרכב, אלא אף בית הדין של ההרכב, ובכל זאת, התיק הוא כל כך מופרך, כל כך חסר שחר, שצריכה להיות אקרובטיקה משפטית ללא תקדים, כדי להוציא מהסלט המביש הזה, הדוחה הזה, פסק דין מרשיע. תראה, אני רק רוצה להוסיף לדברים של שפטל, ליאת בן ארי אמרה לאורך כל הדרך, יש אישורים. אין לי מושג בן ארי. אין לי מושג בן ארי. יש אישורים. הוא נתן, הוא עקב צעד אחר צעד, נתן על כל עניין של בחקירה אישור. כל העניין הזה מנופח, הוא טכני, הוא לא מהותי. והנה, בית המשפט אמר למעשה, גברת, את לא אמרת אמת. לא אמרת אמת. אם נפל פגם בהתנהלות של היועץ המשפטי לממשלה, אז מה שהבאת לאורך כל הדיונים, שהכל היה מושלם, שהיו אישורים כהלכתם, הכל היה צעד אחרי צעד היועץ אישר, פשוט. שוב, שקרה. אבל אלי, האמת ממנה והלאה, לא פעם ראשונה. זה לא פעם ראשונה. אני רוצה לומר לך שככל שמדובר בתיק יותר רציני, וכרגע אני מתעלם לגמרי מהנושא של נתניהו, ככה הפרקליטות פעמים רבות, אני לא אומר בכל תיק, אבל פעמים רבות מרמה במצח נחושה את בית המשפט. לפני איזה 3 שנים היה לי תיק רצח שהפרקליטות הצהירה שהיא מסרה את כל החומר לסנגוריה. בהמשך עוד 13,000 דפי חומר חקירה נמסרו לסנגוריה. 13,000 אחרי שהפרקליטות הצהירה, וזה בפרוטוקול, שכל חומר הראיות הרלוונטי שבידי התביעה נמסר לסנגוריה. תיק רצח. כן, אתה יודע, אבל זה עדיין, המינוחים האלה, פגם, תקלה, טעות. מי נותן את הדין? אני שואל את זה, מי משלם מחיר? מי שצריך לתת את הדין, נכון. כשיש פגם בהתנהלות, מי שצריך לתת את הדין, זה במקום התביעה שמנהלת תיק שבו נפלו הפגמים. אני אגיד לכם מי ייתן את הדין? מי ייתן את הדין? המחוזי כבר בעצם אומר למנדלבליט, אתה, ידידי היקר, שופט עליון לא תהיה בישראל, כי ככה לא יכול להתנהל מישהו בדרך לבית המשפט העליון. בלי קשר, כן? בלי קשר לקלטות ולזה. לא, אני לא מסכים איתך לחלוטין. אין משהו, נו. לא, אני אגיד, שוב, אני מניסיוני האישי, 3 חודשים
אחרי שבית המשפט העליון, פה אחד חמישה שופטים, הפכו את פסק דין הגרדום של דמיאניוק, שניים מהשופטים שהיו בתיק קיבלו שדרוג כן. לבית המשפט העליון בתור פרס על זה שהם עשו את הטעות המשפטית הכי נורא ששופט יכול לעשות. אותו כבר לא הצטרכו. לשלוח מישהו לגרדום במקום הביתה. לגרדום במקום הביתה. ובתור פרס, עכשיו בואו לעליון. תודה לכם. אני שוב מזכיר, נפל פגם ערכי נורמטיבי בהתנהלות היועץ, זה היה בפרשת הרפז. כן. פעמיים כבר נפל פגם בהתנהלות יועץ משפטי לממשלה. זה סדרתי. סדרתי. הוא גם יועץ משפטי לממשלה, היה מזכיר, וגם אחר כך קצת... ובלשון הגמרא קוראים לזה שור מועד. שור מועד. בלשון הגמרא, שור מועד. כן, נופל פעם אחר פעם, האיש הזה. ונדגימוירה, אנדטוירה, זן אנדבסטי יידיש שחוירה. והתורה והגמרא זה הסחורה היהודית הכי טובה. זה לא רק תורה, גם שור בארמית זה תורה. נכון. נכון. מעט התורה. מהגדניה, מ... כן, אנחנו יודעים משהו, כן, עוד זלזל. מאחד גדיו. מאחד גדיו. טוב, חד גדיו נפלו לי האוזניים בחד גדיו הזה. כן, אני רוצה לשאול אותך היום, כנרת ברש, כן. וראיתי גם את הציוצים שלך בנושא הזה, מפרסמת חלק מהחקירות. המשך לה, אין לי מושג של יד בן ארי, אין לי מושג של אביב שווקי. אביב שווקי, כן. כן. הוא נשאל כמה פעמים על העניין הזה של העבודות, מי, למשל, מי היה קבלן, הוא לא ידע, אנחנו נגיע תכף לעניין של המהנדס, כי זה חשוב מאוד, ובאיזשהו שלב, יש לך קבלות על כל העניין, אז הוא אמר, היה קבלן אחד שאין לי קבלה, הוא עבד איזה יום אחד, אין לי קבלה. אין קבלה. אין קבלה. מה עשו מה, קבלה תייר, את לא בגזר. אם אין קבלה, אז איך שילמת עליו, זה ברור. שחור, מה? בוא נדבר בעברית, שחור. נכון. מה הוא אומר? כביכול, בוא נדגיש את המילה כביכול, אבל אין לו קבלה פתאום. עכשיו תשמע, שאלו אותו, מי המהנדס? אז הוא אמר, השם לא לפניי. מי המהנדס ומנהל הפרויקט? אחיו. אדם שווקי. הוא לא לפניו. אחיו שווקי שקיבל, היה יזם, מסע מנהל של הפרויקט, בזמנו שבו הם רכשו את הווילה, קיבל 2.3 מיליון שקל כמנהל ומהנדס הפרויקט. קלאסי, ברגע, באותו רגע. שהוא אומר לא לפניי, כלומר הוא אומר אני לא יודע, לא זוכר מי הקבלן, כי זה לא לפניי, כן? באותו רגע... חקירה בעזרה, צריך לתאמר. חקירה בעזרה, שיבוש הליכי חקירה. באותה שנייה, ככה זה נעשה, אין חקירה משטרתית שבה הנחקר, ולא משנה אם הוא החשוד או סתם... גם חקירה במסגרת כזאת, שאפילו שזה לא שוטר. אני אומר, אין דבר כזה, חקירה פלילית, שבה ברור לחלוטין לחוקר שהנחקר משקר, שמיד הוא מודיע לו. מודיע לו, תראה, הועיל והתשובה הזאת והזאת שלך היא שקרית, אז מעכשיו אתה נחקר באזהרה גם על חשד לשיבוש הליכי חקירה. כמובן שגם ליאת לא הכירה את גיסה, כי אין לה מושג. אין לה מושג, מי המהנדס ואין לה מושג. אין לה מושג, תגיד. כן. יש לך מושג האם רשויות המס בישראל גם ייכנסו כאן לעובר? כי הם שומעים, הם רואים. כן. עשו פה בשחור. אני, הם לפי התשובות שלו, כן, הרי הם לא דיווחו על שני הסוחרים בזמן, כן. יש שם איזה כמה כן. חודשים, ברור. לא דיווחו גם לרשויות העיר, לארנונה וכדומה. עבירה פלילית כן, בפני עצמה. ואז הוא אומר, למה לא דיווחתם? כי היא שילמה את כל הארנונה. שלא יודעת כלום. הדיירת למעלה שילמה את כל הארנונה. אז ברור שהסחירות למטה כנראה הייתה, לא רק שהיא לא הייתה חוקית, גם התשלום עליה צריך להיבחן ברשויות המס. האם יעשו את זה? ואני אומר שוב, היא באה בביטחון כזה גמור, אם אין לי מושג הזה. כי מראש, כי זה הכל סגור מראש. נכון, משחק מחור. כפי שאמרתי לפני 8-9 חודשים שהפרשה פרצה, לא משנה מה יתגלה, לא משנה מה יהיה, לא משנה מה ייחשף, התיק ייסגר בלא כלום. אבל אמרתי דבר אחד, ואני חוזר ואומר, עזבו ליד בן ארי, ליד אין לי מושג בן ארי, ואביו אין לי מושג שווקי, וכל החבורה לא הזאת. לא יודע מי זה אח שלי. כן, לא, אבל זה עזוב. תשמע, הם משהו חולף. אנחנו מדברים פה על העניין הזה, אנחנו לפני בחירות. וכשעם ישראל רואה את הדברים האלה, המתלבטים,
המתלבטים אומרים, אלה שחפרו להם במוח וסיפרו להם סיפורים, שיש כאן אדם מושחת, כן. וסיפורים, הם רואים את האמת, והמתלבטים האלה באים להצביע בסופו של דבר. אני מסכים לגמרי. כן. אני אומר עוד דבר, לא שאני אומר שנתניהו היה צריך לדרוש חלילה שהמשפט יתחיל לפני הבחירות, אבל אני אומר שאם הייתה ישיבה שתיים לפני הבחירות, אני אומר לך שזה היה מוסיף שניים, שלושה מושבים ולא גורע. נכון, מוסיף. נכון, כי חושב. הפרקליטות, לא, מפלגת הפרקליטות לצורך העניין הזה, יש לה בוחן מציאות אפס. אפס. הם הגישו כתב אישום שבועות לפני הבחירות, פחות מחודש לפני הבחירות, כי היו משוכנעים שזה המסמר האחרון בארון המתים שהם ייצרו לנתניהו. מה קרה? מרד עממי, 36 מושבים בכנסת, 1,350,000 קולות. כן. אף ראש מפלגה מקום המדינה לא זכה במספר שתשיב, כזה כן. של קולות. לפני שתשיב, רק אני קורא את רמה בן ברק שכותבת כאן שר ולפיד, גם הם שלוחי הפרקליטות מסוכנים למדינה. בוודאי. כך היא בוודאי. כותבת. טוב, כן. אתה שומע... שר הוא בשרה, שר הוא בשר, בשר מבשרה של הפרקליטות, הוא מי החברים הכי טובים שלו? דינה זילברי, החברה בין החברות הכי טובות שלו, הוא צמח בפרקליטות, הוא איש, ה-DNA של הפרקליטות, הוא יפגע בפרקליטות. טוב, אבל מה אתם אומרים היום, הגרויסי ליברמן? אנחנו נתחיל להמשיך את זה אחרי הפסקה, אבל הגרויסי ליברמן היום, הם מפרסמים ישראל ביתנו את עשרת הדיברות שלהם. יש לו עשרת הדיברות, אתה מבין? לליברמן עשרת הדיברות. מזל שלא התבלבל ויצא לו מספר אחר, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל... אבל לא נוגעים בה, אין פסקת התגברות. הם מודיעים, אין פסקת התגברות. הרי ליברמן... הגרון? גרון? הרי ליברמן הציע... כדי להכר את בית המשפט העליון, לא את בגץ, את בית המשפט העליון כולו, להכר אותו, הוא אך לפני מספר שנים הציע להקים בית משפט חוקתי. בית משפט חוקתי, ולמה בנימוק, בנימוקים להצעת חוק הזאת, הצעת חוק יסוד, משום שבגץ לחלוטין פרץ כל גדר. בגץ פרץ כל גדר. השאלה היא, האם לדעתו עכשיו בגץ חזר לתוך הגדר בשנים האחרונות? תיקן אותה. לא תיקן רק את הגדר. זה, היום, כן. היום הוא כל כך התקדם מחוץ לגדר, שכבר לא רואים טוב. את הגדר מהמקום שהוא אנחנו נמצא. אנחנו נמשיך עם הגדר. בוודאי, בוודאי, בוודאי. אחרי ההפסקה, בינתיים נשמור על האוזניים. מיד אנחנו חוזרים, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו כאן לקיסרי. אל תדאג ליברמן, קר לנו, אבל חם לנו שאנחנו מדברים עליך. מתחילים לחטוף עצבים, אלי ציפורי, כן. תראה, אני חושב שהוא כל הזמן ממחיש שהוא מוחזק היטב בגרונו, הוא לא מדבר שרה במערכת המשפט, לא איזה תוכנית למערכת המשפט, שום דבר. הוא לא אומר, הוא לא מוציא... הכל בסדר עם מערכת המשפט, הכל בסדר, הכל מושלם עם מערכת המשפט, כי אנחנו יודעים שהוא מוחזק בגרונו על ידי פאינה קירשנבאום, וגם על ידי מקורב אחר, שמו רמי כהן, שמשפטם כבר מתנהל הרבה יותר זמן ממשפט נתניהו, ועדיין שם... עם פחות עדים. כן, עם פחות, מאוד פחות עדים, ועדיין שם היו סיכומים, אין שם החלטות. והיא לא מדברת. היא לא מדברת. היא לא מדברת. היא לא מדברת. אין לה מושג. כולם שותקים וכולם מוחזקים בגרון. לא רק ליברמן, זה גם גנץ מוחזק בגרונו עם הממד החמישי. בלי ספק. אז בוא נדבר על גנץ. גנץ הרי באים בכירים, אני איך נאהב את הכותרות, בכירים במערכת הביטחון. אתה קורא את השמות, כמעט כולם אתה לא מכיר. אבל נגיד, בכירים, אני לא מזלזל, אבל אנשי שמאל, במקום שהכותרת אנשי שמאל ששירתו פעם בצבא, כולנו שירתנו בצבא. לא, החוגים התבוסתניים בצהל. כן, בסדר. אבל הם קוראים לגנץ ללכת, הם חוששים שהוא יגנוב קולות מהשמאל ולא יעבור את אחוז החסימה. אז מה, תגיד, יכול להיות התיאוריה הזאת, כי מה שאני ככה מבין מהדברים של ציפורי, שלא תזוז, אז בסוף יצוץ לך איזה שליח של הפרקליטות, שיגיד, אני... לא עוד מעט נחקור אותך עם הממד החמישי, תפרוש, נעזוב אותך בשקט. אין לי צל של ספק, אין לי צל של ספק, שהפרקליטות תיכנס לתמונה, כמובן לא באופן ישיר ולא בגלוי, אבל הפרקליטות תיכנס לתמונה אם וכאשר יהיו ברורים שתי עובדות שאני בטוח שהן יהיו ברורות. אחד, גנץ לא עובר את אחוז החסימה. שתיים, בתור אגו שלא נתקל
לא נתק... הוא... האגו הכי גרוע שקיים. הוא רצה תפקיד פוליטי ראשון, ראש ממשלה. ישר, מכלום. ראש ממשלה. אין אגו כזה, לכן הוא לא יפרוש. והצירוף של השניים, א', הוא לא פורש, ב', הוא לא עובר את אחוז החסימה, זה הרגע שמפלגת הפרקליטות תאמר את דברה. אין ספק, אני בטוח שמי שיתרג אותו במערכות הקודמות ושיווק אותו כראש ממשלה, למרות שהוא לא היה ראוי להיות, בכלל לא ראוי, זה מתאים. אגב, זה אותם, בדיוק אותם, אותו הספסוף מחבל אותי קשורתי של האולפנים, שהיום דורש ממנו לפרוש, הכתיר אותו כראש ממשלה במשך שנה ושישה חודשים. זו הצביעות הגדולה. משווקים אותו מצד אחד כראש ממשלה, כי מי שמסוים, אתה יודע, לוי אשכול גבוה ויפה. האיש הישר. הישר. וכן, וראוי להנהיג וכדומה, וכל מיני פרזות מגוחכות. כשהוא נוחל פוליטי נמוך. נכון. ועד עכשיו, ישר והגון, אולי רך מדי וזה, אבל ברגע שצריך להפריש אותו, הם יעשו את הכל. כולל מציעה, אתה יודע, פתאום קופץ. אני מזכיר לך שכבר עניין הממד החמישי כבר קפץ באמצע, אחרי שחששו, ילך איתו, לא ילך איתו, כל מיני דברים כאלה, זה כבר קפץ באמצע. אחרי שהשמאל קבר את הפרשה הזאת לגמרי, הוא בהחלט, כולנו שכחנו, איך התחילו הפרשות של נתניהו? ויינשטיין החזיק 3 שנים כתיק פלילי פתוח את העברת הספה, מבית ראש הממשלה לבית הפרטי, אני אומר לך, זה ספה שבחיים אתה לא מוציא 500 שקל בשביל לקחת אותה. 500 שקל אתה לא מוציא. 3 שנים התיק נשאר פתוח, רק על מנת לומר לנתניהו, יא חביבי, יש לך פה תיק פתוח, תתנהג בהתאם. יש לך פה תיק פתוח, תתנהג בהתאם. נכון? נכון. צריך לומר, אולי הוא היחידי שלא שם על המערכת המשפטית. ומתי התיק נסגר? הוא נסגר שבוע לפני שנפתחו כל התיקים הפעם. הוא היחידי שלא שם על המערכת המשפטית. כולם שם נכנסים לבונקר, תופסים אותם בגרון, הם לא זזים. אצל נתניהו זה מדהים. הרי מה, איפה, גם בתיק 1000, איפה כל הבלבול והשקרים של ליאת בן-ארי? מה היא אומרת? היא אומרת, יש תיק 1000 הישן, זה חלק מהבלבול של הישובים. יש תיק 1000 הישן ויש תיק 1000 החדש. בתיק 1000 הישן, שחקרנו על המתנות, את אודליה קרמיין, את פן כספית, את כל היועצים, הוא לא הבשיל לכתב אישום פלילי, אז הזזנו אותו עתידה, והמשכנו לתיק 1000 החדש. אבל רבותיי, זה אותו תיק. זה אותו תיק. גם עכשיו הקביעה של בית המשפט אתמול. זה אותו תיק. תיק. ככה זה, ואני אומר שהוא... שפטל, באת רגוע היום, אני מודאג מאוד. לא, לא, לא. מאוד מודאג, צופנו יקרים. תשמע. מה שעובר על שפטל, או הקורא של קסריה. לא, לא, לא. רגוע, כאילו. אבל אתה יודע, מה עוד משפט ידוע של חזל? מים שקטים חודרים עמוק. אוקיי, שתקתי. היום אני מחדיר את המים עמוק, אבל בשקט. בסדר, הייתי אומר משהו בידיש, אבל זה נראה לי שיכול להיות שאני אתבלבל במילים, עדיף שאני לא אגיד, אני יודע מה אתה רוצה, אל תוב, תמשיך, כן. זה מה שרציתי לומר, בתשובה להערה שלך, על השקט היחסי שלי. על השקט היחסי שלך, ותשמעו, היום אני הוצאתי את הציטוט הזה, אני רק אחפש אותו, אתם ראיתם את המתקפות המעניינות, מלחמת ציוצים אני קורא לזה, תמר זנדברג כתבה על התוכנית הכלכלית של בנט ושקד, במסווה של הפחתת רגולציה, פשוט לתת פחות וזה, ואז מתן כהנא תוקף אותה, תמר, הדוחפת לוונצואלה, אנחנו לסינגפור, הציבור יחליט. ואני שואל, מה, ירי בנגמש? הם צריכים ללכת ביחד, מה קרה? טוב. הנה ירתי אותו. לא, לא, לא. פה אני גם לא בטוח שזה ימצא חן בעיניך מה שאני הולך להגיד. רגע, אני אסגור את האוזן הזאת, לא שומעת פה איזו זניה. אני אומר לך שבנט לא יעדיף את מרץ על הליכוד. גם אני אומר. בשום נסיבות. ולכן זה לא ירי בתוך הנגמש, אלא זה ירי של השקפה כלכלית ליברלית. אבל מתן כאן אמר רק לפני שבועיים, שלושה, שאין לו בעיה לשבת עם מרץ. עכשיו הוא יורה במרץ, זה ירי בנגמש. מאז הוא קצת מגמגם. מאז הוא נעלם גם, הוא היה אמור להתראיין אצלנו הבוקר נעלם. אתה יודע מה, בוא אני אגיד לך עוד משהו על העניין הזה. תראה, בנט בסך הכל משחק אותה גם חכם וגם טוב למחנה הלאומי. טיפש או לא? לא, לא, וגם טוב למחנה הלאומי. יש לו היום 10 מושבים. לדעתי, מהציונות הדתית בקושי אחד. בקושי אחד. הציונות הדתית באופן מסיבי
אצל מפלגת הציונות הדתית ובליכוד. יותר בליכוד, צריך לומר. אני אומר, אלה שתי המפלגות ש-90% לדעתי מהכיפות הסרוגות אצלם. מאיפה יש לו את עוד 9 מושבים בכנסת? מכחול לבן. מהשמאל. בדיוק. ממחנה רק לא ביבי. בדיוק. מכחול לבן. לבריאות. לבריאות. ולכן, תראה, אם הוא יגיד, אני אומר לך, אם הוא יגיד מחר, שלאחר התלבטות, הוא הגיע למסקנה, שהוא צריך לומר את האמת לעמיתה לציבור, ולכן הוא אומר שהוא מעדיף ללכת עם נתניהו... לא עובר את אחוז החסימה. לא, אני לא יודע אם לא עובר את אחוז החסימה, אבל הוא מיד צונח בחמישה. הוא מיד צונח בחצי. אני מסכים בהחלט. מיד צונח בחצי. לכן, עזבו את בנט. אני גם מסכים איתו. אני חושב שבנט בסופו של דבר, אחרי הבחירות, יצטרף לנתניהו. לא תהיה לו גם שום ברירה אחרת. הוא איש ימין בסופו של דבר. זה בלוק ימין, אבל לא בלוק כלפי חוץ. נכון. נכון. נגיד את זה כך. בדיוק. ואני אומר לך, זה התנהלות מחוכמת. זה התנהלות מחוכמת. ממש. כלומר... אל תהיה תמיד צודק, תהיה לפעמים גם חכם. כן, התארח לפני שעה קלה, שעה וחצי, דוקטור מיכאל בן-ארי בסיפור המרכזי, הוא גם היה אצלי לפני כמה ימים בתוכנית הבוקר של ערוץ 20, בבוקר טוב ישראל, הוא דיבר על כך, סיפר לראשונה אצלנו שהזמינו אותו לחקירה, על פוסטים שהוא כותב, ועל שטויות, הוא הגיע, היום הייתה החקירה, הוא הגיע בפני החוקרים, שבכלל לא ידעו מה הוא עושה שם, ובעצם זה היה, מתי הזמינו אותו לחקירה? ימר שי, מתי? ביום שסמוטריץ' ובן גביר סכמו שרצים ביחד. כן. והגישו את הרשימות. ביום האחרון של הגשת הרשימות. ואז הוא הוזמן כדי ש... אתה יודע, משאירים חקירה פתוחה שם נגדו. הוא רק יכול להיות מוזמן, זה לא יוזמה של המשטרה. ברור. הוראה של הפרקליטות. עכשיו אני אגיד לך על מה חקרו אותו, בואו תשמעו. הוא כתב פוסט, הוא ראה מישהו... רשומה. רשומה, בחור ערבי שאומר, אנחנו לא נכיר במדינה יהודית, וכו' וכו'. ואז הוא כתב למעלה, שיתף את הפוסט, ערבי ישר, אומר את האמת. על זה הוא זומן לחקירה. לא אמין, לא אמין. זו הוראה של... זו הוראה של... הוא אמר שזה מלאבי. לא, לא. הוראה של מפלגת הפרקליטות ומנדלבליט. עכשיו, שוב, הדג מפיץ את ריחותיו תמיד... מהקודקוד. עכשיו, למה הפרקליטות מייזה לומר למשטרה, לכו תזמנו אדם כלשהו מהיישוב, לא משנה, על רשומה כזאת? מסיבה פשוטה, זה החינוך שהיא קיבלה בדיקטטורה של בגץ, שמציג את עצמו כמגן זכויות האדם, והוא כן. האויב הכי גדול במדינה של החירות ושל זכויות האדם. הרבה שניות שנותרו לנו, כן. מאות פוסטים של אנשי שמאל הרבה יותר גרועים. לא גרועים, זה לא גרוע. לא, זה לא גרוע. דרך אגב, אני קורא למצביע משותפת האויב הערבי מבפנים. זה מותר. האויב הערבי ישר אומר את האמת. האויב הערבי מבפנים. המפלגה הזאת של הדיקטטורה שיפוט, מפלגת הפרקליטות, מפלגת התשקורת שלהם, תעשנה את הכל בשביל להשפיע על הבחירות. אלי ציפורי, תודה רבה. שפטל, תודה רבה. וגם לך. תודה רבה גם על הקור הזה, זה גם דבר שהוא חשוב. אין מה לעשות, אנחנו... נכון. תודה לכם, המשך צפייה מענה אחרינו, עדן הראל, אחר כך סיכום החדשות, ועוד לילה ארוך לפנינו. ניפגש בהמשך, לילה טוב, ביי ביי.